Oh, just like, who want to play? You want to play? Oh yeah, all the bitches on me. מה אני מסתכלת עליי? מה האהובה שלי? What is Nikki? מה זה? מה שלך מאחורי האוזן? What do you have behind your ear? Oh! Oh my god, this is a magic! Cheap! Okay, listen to me, Nikki! Stop! Okay, I shut up! Nikki, what happened? Why you do like this? לא יודעים, אבל צ'ילי צריכה גשר בשיניים. תרים לו את השיניים שלך? תרים להם שני תרים. איזה כבד. יד נראית אבלה. הו, הו, הו. הו, הו, הו. יוזה, קום. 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 יפה. לא. קום. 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 יפה. לא. זה כלב עייף. קום, אני אומר לך. אופה! קוצ'י קוצ'י קו! קוצ'י קוצ'י קו! קוצ'י קוצ'י! איזה חמודים, אני מוכן. יואו, לאכול ראשים קטנים. איזה דוגים. תשכבי, מה? למה אתה לא שוכב? למה אתה לא שוכב? תשכב, תשכב, תשכב על הגב, תשכב על הגב. תודה רבה. תרים ידיים, תרים. חמוד. אני אתן לצ'יפ צ'יפ העייף, זוז! תאכל כבר, אתה אידיוט, איזה פוקס, נטעם.